ההמנון הלאומי התקווה באצטדיון אברפלד בראשון לציון, מחזור ה-29 בליגה הלאומית בכדורגל. הפועל ראשון לציון מארחת את הפועל נוף הגליל. מחזור ה-29 בליגה הלאומית בכדורגל, הפועל ראשון לציון מארחת את הפועל נוף הגליל, משחק שהופסק אמש בדקה ה-70 במצב של 1-0 לזכותה של נוף הגליל. שער היתרון שער של סמיר פרוד, גשם שוטף במשך דקות ארוכות, תנאי המגרש ותנאי מזג האוויר לא אפשרו להביא את המשחק לסיומו, ורון רובין השופט אמש שרק בדקה ה-70 לסיום המשחק. המשחק הזה משוחק ממש עכשיו, יחל בעוד דקות אחדות במצב של 0-0. מה שכן, וזה מאוד מאוד תמוה, למרות שזה מה שכתוב בתקנון, הצהובים שנרשמו אמש לשחקני שתי הקבוצות כן נחשבים. זאת אומרת שמבחינת נוף הגליל היא חסרה היום את הקשר המצוין של השי מוסינקו, מהצד של הפועל ראשון לציון היא חסרה את המגן השמאלי אמבה קויה ואת וובה בראון בקישור. ראשון לציון שנלחמת על חייה בתחתית במקום ה-14, שבתום העונה מוביל המבחנים עם 29 נקודות. מתן אמברו השוער, שחקני השדה אדרי, אמפנדה, מוסרי, זריאן, מסלחה, אלימלך, קולני, אלטורי, תומר ובאיה. ראשון לציון בהכל כתום. מנגד הפועל נוף הגליל שנמצאת בתקופה טובה, תשחק במעמד חצי גמר גביע המדינה בכדורגל מול מכבי פתח תקווה מליגת העל. נוף הגליל בכחול, מקום חמישי בטבלת הליגה הלאומית עם 44 נקודות. ליטווינוב הוא האיש בין הקורות. שחקני השדה אלי, ברקמן, אזולאי, קיאל, אלה, ריינשטיין, סבר, מזרחי, פרוד וקייטה. השופט המרכזי, שופט ליגת העל, שופט בכיר, אביעד שילוח, יעזרו לו הכוונים, עוזרי השופט אלכסי לקצייר וליאור יבלונקה, דור תמיר הוא השופט הרביעי. כאמור, משחק שמתחיל מחדש 0-0. מבחינת נוף הגליל, ככל הנראה, את חלום העלייה היא כבר פספסה, אבל היא בהחלט בתקופה טובה. 5 משחקים, 5 מחזורים בליגה ללא הפסד, 3 תוצאות תיקו, 2 ניצחונות, 9 מ-15 ללהקה של מוטי איווניר. ראשון לציון מנגד בעידן של טסל פאפה, 4 מחזורים בליגה, 3 הפסדים, ניצחון בודד, 3 מ-12. צריך להגיד שבסיבוב הקודם בליגה 2-0 לראשון לציון בגרין על נוף הגליל, מנגד בגביה בשמינית הגמר 3-1 בגרין לנוף הגליל על ראשון לציון. יצאנו לדרך, הכדור של ליטווינוב בא לקבל קווין ריינשטיין, כדור של אליקיאל, אליקיאל עם כדור לצד השני לדולב אזולאי, אזולאי הולך קדימה, צריך להיזהר, כדור אחורה לליטווינוב, ליטווינוב עם ההרחקה, כדור חוץ לזכותה של ראשון לציון. הכדור של איימן עלי, עבירה, אומר שילוח, כדור מהדשא לזכותה של נוף הגליל. דולב אזולאי, דקה של כדורגל 0-0, כדור ארוך קדימה, פרוד ינסה להדביק אותו, שום דבר. כדור מקו 5 המטרים לזכותה של ראשון לציון, זהו אמבר, מתן אמבר האיש בירוק, שוערה של ראשון. אמבה, כדור לא מספיק טוב, קייטה ראשון, הנה כדור העומק לא מספיק איכותי, גיפטם פנדה אחורה לאמבר, אמבר עם הרחקה, הכדור של ריינשטיין,
אין עבירה, אומר שילוח. השתחררות יפה, הנה כדור העומק. באיה, נגיש את הכדור ליואב תומר, זה מסוכן. יואב תומר מעלה אותו, באיה יכול להגיע, הכדור מורחק בצורה טובה. קייטה מוריד את הכדור לאופיר מזרחי. עבירה. כדור מהדשא לזכותה של נוף הגליל. ברקמן, הקפטן הוותיק של נוף הגליל, ריינשטיין. אלה, כדור אחורה. קיאל, עוד יותר אחורה עד לשוער ליטווינוב. האיש בצהוב, שוערה של נוף הגליל. שוב קיאל. כדור קדימה, מחפשים את קייטה. קייטה מנסה להוריד. במפנדה עם ההרחקה, שוב קייטה. סבר, כדור עומק מצוין לפרוד בתוך הרחבה. מה עושה סמיר פרוד? מחכה להצטרפות, מוריד את הכדור לאלה. אלה מעלה אותו בצורה טובה. מי שמאגרף את הכדור זהו אמבר. בוא נראה את התקפת המעבר של ראשון. זה מסוכן, אל תורים כדור טוב. זאת ההזדמנות של יואב תומר, כבר בתוך הרחבה. הנה הרוחב! איזו החמצה של אל תורי! מצב יוצא מן הכלל לזכותה של ראשון לציון. יואב תומר עם יופי של רוחב ואמיר אלתורי לא פוגש טוב את הכדור. מזל גדול לנוף הגליל. אלה, לחץ טוב של ראשון, כדור שלו קדימה. זריאן ראשון, ברקמן שני, אדרי, הכדור של באיה, מנסה לעבור וטועה, ריינשטיין, פס ימינה, אלי, כדור קדימה לאופיר מזרחי, גיפטם פנדה מנקה אחורה עד לשוער שלו. אמבר עם כדור ארוך, ברקמן מנקה עד לליטווינוב, ליטווינוב עם ההרחקה. אמפנדה, כדור של ראשון שנראית לא רע בדקות הראשונות. מסלחה, אמבר עם הרחקה. הכדור עדיין בתחומי המגרש, חוץ לזכותה של נוף הגליל. איימן עלי עם כדור החוץ. פרוד מאבד את הכדור בקלות. ראשון תנסה לצאת קדימה עם קולני. עבירה על קולני שממהר לחדש את המשחק. הנה הכדור בכיוונו של יואב תומר, ברקמן איתו. ברקמן מנקה אחורה לליטווינוב. ליטווינוב עם ההרחקה. ריינשטיין עבור נוף הגליל. הנה הפס לשטח לפרוד, זה מסוכן. פרוד כבר על סף הרחבה, הוא לא ידביק את הכדור. כדור חוץ, כדור מקף 5 מטרים לזכותה של ראשון לציון. 6:00. אמבר, שוערה של ראשון עם כדור מקף 5 מטרים. כדור שלו אל חלק המגרש של נוף הגליל. ראשון ראשונה. אלי קיאל מנקה אחורה עד לליטווינוב. ליטווינוב עם כדור שמאלה. שוב לאלי קיאל. קייטה. הכדור של נוף הגליל. השתחררות יוצאת מן הכלל של אדרי. הנה כדור העומק. הדגל עולה לנבדל. זריה נפגע במהלך האחרון והמשחק נעצר. יאללה,
הצוות הרפואי של ראשון לציון נכנס על מנת לטפל בבלם גבוה קומה רועי זרין שנפגע ככל הנראה בראשו בפניו. המשחק נעצר. מוטי וניר בינתיים בדיבור חברי צפוף עם השופט הרביעי דור תמיר, עושה רושם שזרין יהיה בסדר. קצת מים. יבדקו שהוא לא מדמם ושהוא יכול לחזור לקר הדשא. 8 דקות של כדורגל 0-0 באברפלד. כדור של נוף הגליל, ברקמן. ברקמן עם כדור באמצע, כדור מצוין לאופיר מזרחי. בצד ימין זהו איימן אלי. יכול לעלות הכדור. עדיין איימן אלי מנסה לעלות הכדור. כדור קרן, לזכותה של נוף הגליל. כדור קרן, לזכותה של נוף הגליל. בצד ימין זהו אופיר מזרחי. עם עבר בליגת העל. צד ימין, רגל ימין. אופיר מזרחי עם כדור הקרן. יש הרבה מגע בתוך הרחבה. שילוח מטרה בשחקני ההגנה של ראשון לא לתפוס. אופיר מזרחי, צד ימין, רגל ימין. כדור שמסורב בצורה טובה, ניסיון נגיחה פעם אחת. הכדור עדיין בתוך הרחבה, עוד הרחקה של ראשון. הנגיחה ימינה למזרחי, מעלה אותו פעם נוספת. זאת אולי ההזדמנות. הכדור עדיין בתוך המגרש, בתוך תחומי המגרש, זהו ברקמן. כדור אחורה, פרוד. עובר טוב, עדיין פרוד, עבירה. כדור חופשי אומר שילוח, מסוכן מאוד לזכותה של נוף הגליל. אופיר מזרחי, ככל הנראה הוא האיש שיקח את הכדור, אולי ליאון סבר. צד שמאל רגל ימין, מצב יוצא מן הכלל לבועט ברגל ימין, ואופיר מזרחי הוא אחד שכזה. 20 מטרים, 18 מטרים, מצד שמאל. מצב טוב לבועט ברגל ימין, האווירה הייתה על פרוד. דקה עשירית 0-0. בואו נראה את הכדור החופשי של אופיר מזרחי. 4 בחומה הכתומה של ראשון לציון. יש לו רגל ימין טובה לאופיר מזרחי. קייטה וברקמן מסתירים לשוער. אמבר. מחכים לשריקה של שילוח. אופיר מזרחי, לוקח טווח הרצה. מזרחי, מסובב את הכדור גבוה. כדור מכף 5 המטרים, לזכותה של ראשון לציון, לזכות אמבר. אמבר עם כדור, קדימה. ברקמן עם ההרחקה. זרין מאפשר לכדור לצאת החוץ, החוץ לזכותה של ראשון. בצד ימין זהו מור אדרי, המגן הימני. כדור חוץ לזכותה של... זה שלך? מיקרופון? בכלל תגידו שיהיינו את זה. אביעד שילוח מתקן את עצמו. אפיק! אפיק! הפסקת שתייה. כאן באברפלד אנחנו בדקה 12. 0-0. Thank you.
12 דקות של כדורגל באברפלד, 0-0, הפועל ראשון לציון מול הפועל נוף הגליל. מצב אחד טוב לראשון לציון עד כה. אלטור הגיע למצב יוצא מן הכלל, קיבל רוחב טוב מיואב תומר, אבל לא פגש טוב את הכדור. מהצד השני, מבחינת נוף הגליל, ראינו כדור חופשי לא רע של אופיר מזרחי. הפסקת השתייה מסתיימת, המאמנים של שתי הקבוצות ניצלו אותה לקצת מסרים ותדריכים, חוץ לזכותה של נוף הגליל. אלא עם כדור החוץ. קייטה, הכדור של ראשון לציון, היא תנסה לצאת קדימה, כדור ארוך, ברקמן עם ההרחקה, ריינשטיין מוציא את נוף הגליל קדימה, כדור ימינה, איימן עלי, אחורה לדולב אזולאי, באמצע בא לקבל ריינשטיין, כדור שלו ימינה, כדור טוב, גיפטם פנדה שם, הפס אחורה לאלי, ריינשטיין, כדור חוץ לזכותה של ראשון. ליאון! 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 יאס מסל חיים כדור החוץ. כדור חוץ נוסף לזכותה של ראשון לציון. מסלחה עם כדור החוץ בצד שמאל. נגיעה של דולב אזולאי, ראשון מתקדמת כל פעם קצת, מחוץ לחוץ. מסלחה. אלי מלך. הכדור של ראשון לציון. גיפטם פנדה. כדור אחורה. מוסרי. מחזיר את הכדור לגיפט. כדור שלו קדימה, ליטווינוב במקום. אלי קיאל. אלי עם כדור ימינה מבלם לבלם לדולב אזולאי. מזרחי. הכדור מורחק, ינסה להגיע קייטה. עם פנדר ראשון חוץ לנוף הגליל. אלי מחפש את קייטה, זה חזק מדי. אמפנדה עם ההרחקה, ברקמן שם את הראש. הכדור של אלי מלך מאבד אותו. הנה כדור העומק, פרוד ינסה להדביק אותו, מוסרי ראשון, סגירה טובה שלו. אמפנדה עם כדור ארוך. ריינשטיין. קולן עם לחץ טוב, הכדור של סבר, ריינשטיין, אלי, שוב ריינשטיין, כדור של סבר, לקייטה, אמבר במקום, כדור של נוף הגליל, זהו אלה. אלי קיאל, כדור לקווין ריינשטיין, פס טוב למזרחי, פותח את המשחק ימינה לאיימן אלי, הפס אחורה לדולב אזולאי. עדיין דולב אזולאי הולך קדימה, מעלה את הכדור, לא טוב.
גובה, גובה, גובה. אלה עוד אחורה, אלה. תבוא לשש. תבוא לשש. עטורי. זיו. מתן אמבר. הפס שלו ימינה לאדרי. אדרי עם כדור ארוך קדימה. יציאה בזמן של יואב תומר, הדגל למטה. מה עושה יואב תומר? הולך לרגל שמאל, בועט! ליטווינוב משמיט וקולט. עלי קיאן. סבר. הכדור שוב של ברקמן. אחורה לליטווינוב. קולני בלחץ. שוב ברקמן. עלי קיאן. ברקמן. צריך להיזהר ברקמן. כדור לליטווינוב. ליטווינוב עם ההרחקה. כדור של ראשון לציון. הנה כדור העומק. אין עבירה, כדור של ברקמן. עלי קיאל הולך קדימה. קייטה. עדיין קייטה. סבר עם כדור שמאלה לקיאל. קיאל עם כדור מצוין באמצע לקייטה. טוב מאוד שמאלה לאלה. מה עושה אלה? מנסה לעבור. יהיה לו קשה. עדיין אלה. זריאן ראשון. אין עבירה, כדור של נוף הגליל. עלי קיאל. כדור לקווין ריינשטיין. טוב מאוד ימינה. דולב אזולאי. הולך לשער! קרן. קרן לזכותה של נוף הגליל. הלאה קווין, תעשה סדר! ליאון! ליאון! כדור קרן לזכותה של נוף הגליל. הרבה כחולים בתוך הרחבה של אמבר. כדור שמסובב בצורה טובה, מורחק, נוחת על הרגל של אלה, הולך לשער! אמבר יורד וקולט. ניסיון טוב של אמיר אלה. ברגל שמאל, טיפול טוב של אמבר בכדור. אמבר, כדור ארוך קדימה. ברקמן, טועה. זאת ההזדמנות של ראשון לציון. יואב תומר פותח את המשחק לצד השני. מגיע מסלחה. הנה הקרוס, הרחקה של קווין ריינשטיין. ראשון ראשונה, אבל גיפטם פנדה עם הרחקה סתמית, כדור חוץ לנוף הגליל. עשרים ואחת דקות של כדורגל באברפלד, 0-0. הפועל ראשון לציון מול הפועל נוף הגליל, סבר. כדור מסוכן, ריינשטיין ראשון. דולב אזולאי. כדור ימינה לאיימן עלי, לא ידביק אותו. מסלחה. קולני. ברקמן עם טעות. הכדור של יואב תומר. מה עושה יואב תומר? יכול לעלות אותו, מעלה אותו לתוך הרחבה, הרחקה של ברקמן. עוד הרחקה של דולב אזולאי, הכדור של אלי מלך, עבור ראשון. מסלחה. כדור בין שניים לבעיה. דולב אזולאי ראשון. הכדור מורחק. פרוד לא מגיע. מוסרי. כדור לזריאן. כדור בכיוונו של אדרי. סבר ראשון. הסלובני של נוף הגליל הולך קדימה. זריאן ראשון והכדור של קולני. כדור אחורה עד לשוער אמבר. זריאן.
מוסרי, הבלם והקפטן של ראשון, כדור מבלם לבלם לגיפטם פנדה. הזמבי עם כדור ארוך קדימה, באיה ינסה להדביק אותו, מדביק אותו מולו דולב אזולאי. מה עושה אורל באיה? יכול לבעוט לשער, כדור טוב, זאת אולי הזדמנות של אלטורי, עדיין אלטורי. הכדור של אדרי מוריד אותו לקולני, קולני עם כדור לצד השני למסלחה, התקפה טובה של ראשון. הכדור עולה לתוך הרחבה, ליטווינוב במקום, יותר קל מאימון. ליאון סבר, הסלובני של נוף הגליל. ליאון! ברקמן, סבר, הנה כדור העומק, זריאן עם ההרחקה, שוב סבר, שוב זריאן, קולני, גיפט, הכדור של אלי מלך, אדרי, הכדור של אדרי, ללא עבירה, כדור עומק מצוין, ליטווינוב יוצא, וליטווינוב מרחיק. מסלחה, הולך קדימה עבור ראשון. אורל באיה, פס טוב באמצע לקולני, ימינה לזריאן, אחד משלושת הבלמים. מוסרי, כדור קדימה לאלטורי, עדיין אלטורי על הקו, חוץ לזכותה של ראשון. אדרי עם כדור החוץ לזכותה של ראשון. ברקמן עם תומר, איזה מאבק, תומר מוריד את הכדור, צריכה לבוא ביתה לשער. הכדור של קולני, מעלה אותו בצורה טובה, והכדור נכנס! 1-0, ראשון לציון! אורל באיה, דקה 24, מרכז ההגנה של נוף הגליל וליטווינוב לא נקיים! 1-0 ראשון לציון! אורל באיה, דקה 24! אביעד שילוח, בדין ודברים עם מוטי וניר, מאמנה של נוף הגליל. הכדור הזה בקושי נכנס, אבל בסוף הוא נכנס. 1-0 לראשון לציון, אורל באיה, כמה שהוא מוכשר, היא מדחיקה מקרוב. ראשון לציון 1, נוף הגליל 0. כדור מהדשא לזכותה של נוף הגליל. ראשון לציון עם 1-0 קטן גדול מבחינתה. אלי קיאל, קייטה, שוב אלי קיאל, כדור עומק מחפש את פרוד, זריאן ראשון. הכדור של מוסרי לקולני, קולני עם כדור עומק לאלטורי, ינסה להדביק אותו. ברקמן ראשון, הרחקה לא הכי טובה, ברקמן עם הראש עד לליטווינוב. הכדור לסבר, כדור של אלה לקייטה, ריינשטיין, איבוד כדור של ריינשטיין באזור המסוכן, אלטורי לא מספיק חד, והכדור של נוף הגליל. מסלחה, איימן עלי איתו, הכדור של ראשון, גיפטם פנדה, הכדור של קולני, עדיין קולני, הפס למסלחה, יש לו שטח, עובר טוב מסלחה עד ברקמן, הכדור של באיה כובש השער. באיה כבש את שער הניצחון בתוספת הזמן,
הניצחון היחידי של טסל פאפה בעידן שלו בליגה, 2-1 כאן על הפועל רמת גן. הנה אלטורי, משתחרר בצורה טובה, באיה. כדור טוב מאוד לאלימלך. מה עושה אלימלך? הכדור על הרגל של קולני. אלטורי בתוך הרחבה, יש טענה לנגיעת יד. הכדור מורחק. מזרחי עם עוד הרחקה. פרוד ינסה לצוד את הכדור, אמפנדה ראשון. עוד ראש של זריאן, הכדור אצל אמבר. כדור של אלי מלך. מוציא אותו החוצה כדי לאפשר טיפול באורל ביה. שילוח אומר, ראיתי שום דבר וגם עוזר לו לקום. אנחנו מתקרבים לחצי שעה של כדורגל. שער משמעותי מאוד, בעיקר בתחתית של הליגה הלאומית. אורל ביה עם השער הזה לזכותה של ראשון לציון. שער היתרון בדקה 24. אמבר, הכדור למוסרי. גיפטם פנדה הולך קדימה. הכדור לקולני. מוסרי. שוב גיפטם פנדה. אלי מלך. כדור חוץ לזכות ראשון. הם פנדה עם כדור אחורה לאמבר. אמבר עם ההרחקה. אל הראשון. קולני שני. הכדור של אלה. קולני שם את הראש. עוד כדור של קולני קדימה. לאורל ביה. ברקמן איתו. הנה כדור הרוחב. חוץ לזכותה של ראשון. אדרי עם כדור החוץ לראשון. אדרי מנסה לעבור בקו אל הראשון. הרחקה לא הכי טובה. ריינשטיין. כדור סתמי קדימה. מסלחה עבור ראשון. כדור אחורה למוסרי. מוסרי עם כדור ימינה לזריאן. מזרחי יוצא ללחץ גבוה. מוסרי עם כדור ארוך. אלה עם נגיחה לא טובה. הכדור של יואב תומר. פותח את המשחק שמאלה. בא לקבל אלי מלך. עובר טוב אלי מלך. עדיין אלי מלך. הכדור למסלחה בקו. ביה משתחרר בצורה טובה. הכדור של אלטורי יכול לבעוט לשער. עדיין אלטורי הולך לשער. ליטווינוב במקום. ליטווינוב ממהר, הכדור לאלי קיאל. ריינשטיין. כדור ימינה לדולב אזולאי. קייטה. דולב אזולאי עם כדור אחורה לברקמן. דקה 31 באברפלד. הקבוצה המקומית ראשון לציון 1. הקבוצה אורחת נוף הגליל 0. הנה התקפה של נוף הגליל, זהו איימן עלי. דאבל פס טוב עם אופיר מזרחי. עלי יכול לעלות את הכדור, שום דבר. סגירה טובה של גיפטם פנדה. כדור מקו חמשת המטרים. לזכותה של ראשון. מתן אמבר עם כדור מקו חמשת המטרים. דקה 32. ראשון לציון 1, נוף הגליל 0. באיה עם שער היתרון בדקה 24. כדור של ליאון סבר. פרוד מקבל את הכדור והולך קדימה. גיפט איתו, גיפט ראשון. הכדור של אמבר, צריך להיזהר. כדור שמאלה לגיפט.
יופי של בלם הזמבי של ראשון. כדור קדימה. דולב אזולאי ראשון, חוץ מזכותה של ראשון לציון. מסלחה עם כדור החוץ לראשון. שוב מסלחה, כדור לא מספיק טוב. עבירה לזכות נוף הגליל. ברקמן, כדור ימינה. קווין ריינשטיין. הנעת הכדור של נוף הגליל מאוד מאוד איטית. קווין ריינשטיין עם כדור ימינה. ליטווינוב. כדור ארוך קדימה. קייטה, הכדור של פרוד. פרוד עם כדור לצד השני לא טוב. הרחקה של ראשון. כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל. איימן עלי עם כדור החוץ לזכותה של נוף הגליל. ראשון מתחילה מאחור. כדור טוב של זרין קדימה לאלטורי. מנסה לעבור על הקו, לא עובר את אלי קיאל. אדרי עם כדור החוץ לראשון לציון. יואב תומר שומר עם הגוף, בורח לרגל שמאל, הולך לשער! ניסיון לא רע של יואב תומר, אבל לרוע מזלו הכדור לא פוגש את המסגרת. ברקמן, כדור של אלי קיאל. נוף הגליל תנסה לצאת קדימה בצורה מסודרת עם אופיר מזרחי. כדור בין שניים מצוין לפרוד. זאת ההזדמנות, יציאה גדולה של אמבה. הכדור של סבר. עדיין סבר, הולך לעומק, מעלה את הכדור ברגל שמאל. קייטה! החוצה! יופי של יציאה של מתן אמבר, וגם יופי של קרוס של סבר, אבל סיומת רעה מאוד של קייטה. אמבר עם כדור מקף 5 מטרים, טוב מאוד שמאלה למסלחה. מסלחה עם כדור עומק. אלטורי פעם אחת. איזו טעות שם של קיאל. אלטורי פעם שנייה. מה אומר שילוח? אין עבירה. הכדור של ברקמן. עדיין ברקמן. כדור שמאלה ללאון סבר. יתרון מספרי בהתקפה הזו לנוף הגליל. פרוד מקבל את הכדור בכנף כמו שהוא אוהב. פרוד מעלה את הכדור לרחוק. זאת אולי ההזדמנות, הנה ההורדה, הביתה, וזה, וזה, וזה לא נכנס. ליאון סבר לא החליט מה הוא רוצה לעשות. ובסופו של דבר, רגל כתומה מרחיקה את הכדור. כדור חוץ לנוף הגליל, ברקמן. אופיר מזרחי פותח את המשחק ימינה לאיימן עלי. עובר טוב איימן עלי, כבר בתוך הרחבה. הנה הרוחב! איזו הצלה של אמבר! הפעם סבר עשה הכל נכון, אבל אמבר עם הצלת ענק.
איימן עלי עם יופי של רוחב, סבר שם את הרגל כמו שצריך, אבל אמבר עם הצלה גדולה. ליאון! קרן לנוף הגליל. כדור בתוך הרחבה, זהו פרוד. איימן ירשע נוס, איימן! עדיין פרוד, שומר על הכדור, הפס לצד השני. איימן עלי צריך להיזהר, כדור טוב. התקפה טובה של נוף הגליל, קייטה. מאבד את הכדור באזור המסוכן. גיפט עם כדור ארוך בכיוונו של אלטורי. אלא איתו. אלטורי עם כדור אחורה. לזריאן. זריאן, כדור מבלם לבלם לגיפטם פנדה. אלי מלך, כדור טוב לקולני. אדרי חותך לאמצע, עדיין אדרי, הכדור דבוק לו לרגל. קולני שם את הראש. מסלחה, כדור טוב לבאיה. עדיין אורל באיה, כדור אחורה. קולני, התקפה מסודרת של ראשון. אלי מלך הולך לעומק, עדיין אלי מלך, יופי של דאבל, אלי מלך הולך קדימה. הכדור בסופו של דבר של ראשון, ללא עבירה. בצד ימין זהו אלטורי, הנה כדור הרוחב, הנה הנגיחה, החוצה. הניסיון של יואב תומר. אנחנו מתקרבים לדקה 40, 1-0 ראשון לציון כאן באברפלד על נוף הגליל. מזרחי עבור נוף הגליל, הכדור אחורה למקווינו. דולב אזולאי עבור נוף הגליל, כדור באמצע לסבר, שחקן אבון סבר. כדור שמאלה, אלי קיאל מחפש את פרוד. זריאן ראשון, הכדור שוב של סבר, פוגע בסבר עצמו ונוחת בידיים של אמבר. סדר נפגע במהלך האחרון מהכדור. כמה שניות ואני מניח שהוא יקום, הוא יתאושש, בחור חזק, הסלובני של נוף הגליל. מהידיים של השופט המרכזי שילוח אל השוער אמבר, המשחק מחודש. אמבר עם כדור שוער ארוך, גבוה וחזק. סבר, כדור אחורה לברקמן. שמאלה לאלה. אלה עם כדור בקו. פרוד ראשון, סבר, יופי של כדור לאלה. כדור לצד השני, יציאה טובה של נוף הגליל. איימן עלי. דולב אזולאי עושה לו את החפיפה. עלי מעלה את הכדור לתוך הרחבה. אמבר מאגרף. הכדור של ראשון. להתקפת מעבר. עבירה על באיה. אמבר, כדור של ראשון לציון, חוץ לנוף הגליל.
סבר. כדור לא טוב, חוץ לזכותה של ראשון. באיה, על הקו, קל רגליים, עדיין באיה, מרוויח כדור קרן. עבודה טובה של אורל באיה, קרן לזכותה של ראשון לציון. בדקה 43, שני הבלמים הגבוהים עולים קדימה, גם זריאן וגם מוסרי. אורל באיה עם כדור הקרן לזכותה של ראשון לציון. הרבה מאבקים פיזיים בתוך הרחבה. כדור הקרן, קרן קצרה, הכדור של מסלחה מחזיר לבאיה. באיה מעלה את הכדור בצורה טובה, ניסיון נגיחה פעם אחת, הכדור עוד לא מורחק. אלטורי עובר על הקו, איזה אחד על אחד, הנה הרוחב, הכדור מורחק, ניסיון ביתה, עוד החקה של הגנת נוף הגליל. כדור של נוף הגליל, אופיר מזרחי, פרוד רוצה לשטח, גיפטם פנדר ראשון, אדרי מנקה אחורה. קולני, אלי מלך. הכדור של זריאן. עבירה של סמיר פרוד. כדור מהדשא לזכותה של ראשון לציון. הכדור של מוסרי, הבלם והקפטן של ראשון, כדור קדימה אל הראשון, ראש של קולני. אדרי עם כדור ארוך קדימה, חוץ לזכותה של נוף הגליל. אלה מוסרי עם ההרחקה, באיה ינסה לצוד את הכדור, נבדל של אלטורי, הנפה נכונה של הכוון. שתי דקות תוספת זמן. ברקמן, כדור למזרחי שלא משתלט עליו, אין עבירה, הכדור של באיה. חוץ לזכותה של ראשון לציון. מסל חיים כדור החוץ. כדור חוץ נוסף לזכותה של ראשון לציון. סבר, כדור טוב למזרחי, סיבוב טוב של אופיר מזרחי שהולך קדימה, עדיין אופיר מזרחי, כדור שמאלה לאלה, פרוד רוצה בקו, אלה חותך לאמצע, יכול לעלות הכדור, הכדור מגיע לקווין ריינשטיין, עם הפעל שימינה לאיימן אלי, בא לקבל סבר, דולב אזולאי, קולני, ראשון תנסה לצאת קדימה, חוץ לזכותה של ראשון. שניות אחרונות של מחצית ראשונה כאן באברפלד.
מסלחה מן הסתם לא יותר מדי ממהר. כדור של אלטורי. איימן עלי עם כדור ארוך, קייטה בחזה. מוריד את הכדור בצורה טובה. סבר עם כדור עומק, מחפש את פרוד, זריאן איתו. אביעד שילוח נועל את המחצית הראשונה כאן באברפלד. הפועל ראשון לציון 1, הפועל נוף הגליל 0. תוצאה שמבעירה את כל התחתית. שער היתרון לזכותה של ראשון לציון, אורל ביה, בדקה 24. אחרי קומדיה של טעויות בהגנה של נוף הגליל, כולל השוער ליטווינוב. קדימה ראשון, ממשיכים באותו קו, קדימה ראשון, יאללה לדחוף קדימה. מחצית שנייה באברפלד יצא לדרך. המחזור ה-29 בליגה הלאומית בכדורגל. הפועל ראשון לציון 1, הפועל נוף הגליל 0. הנה ביה עם כדור עומק חזק מדי. אורל ביה עם שער היתרון בדקה 24. חילוף אחד בשורות נוף הגליל עם תחילתה של המחצית השנייה. יצא קווין ריינשטיין, נכנס ג'אביר בושנאפ, יצא קשר, נכנס חלוץ. המגמה של מוטי וניר ברורה, הוא רוצה להשוות את התוצאה. הכדור של אופיר מזרחי נגיעת יד, שריקה נכונה של שילוח. המשחק הזה שוחק אמש עד הדקה ה-70, הופסק בשל תנאי המגרש ותנאי מזג האוויר במצב של 1-0 לזכותה של נוף הגליל. את השער אמש כבש פרוד, אבל כל זה היסטוריה. משחק ישוחק היום במלואו, החל בשעה 7 במצב של 0-0. כדור מהדשא לזכותה של ראשון לציון, זה אורל ביה. עלי וואלה וואלה עלי, דקה וחצי של כדורגל במחצית השנייה. ביה מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ברקמן עם ההרחקה. אלה, כדור לא טוב חוץ לראשון לציון. כדור החוץ של ראשון, זריאן. כדור מבלם לבלם למוסרי. גיפטם פנדה. כדור ארוך קדימה. יציאה בזמן של יואב תומר. זה יכול להיות השני. יציאה טובה של ליטווינוב. כדור לא טוב של נוף הגליל. אלי מלך ראשון. אלי מלך עם כדור אחורה. זריאן. קולני. דאון! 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 כדור ארוך, ברקמן ראשון, הרחקה לא הכי טובה. דולב אזולאי ראשון. דולב אזולאי עם ההרחקה. קייטה ינסה להגיע בראש. שומר טוב עם הגוף. הפס מצוין לפרוד. מה עושה פרוד? הולך על הקו. עדיין פרוד, הם פנדה איתו. הפס אחורה, לאלי. עדיין איימן עלי על הקו. הנה הקרוס, הגבהה טובה. שילוח אומר שום דבר, קטע טוען לעבירה. בואו נראה כמה ראשון לציון יכולה מהר לצאת קדימה. ברקמן. הכדור מדולב אזולאי לאופיר מזרחי. אלימלך עוזר, והכדור של מסלחה, אבל הוא לא מדויק. דולב אזולאי, הכדור של סבר. אל תלכו אחורה! איימן עלי, מאבד את הכדור בקלות מדי. מסלחה. גיפטם פנדה, מסלחה. אלי מלך. כדור של ראשון קדימה. הדגל למטה, זהו אלטורי. ברקמן איתו. מה עושה אלטורי? יכול לבעוט לשער. אין עבירה, הכדור של נוף הגליל. כדור ארוך קדימה לפרוד. גיפטם פנדה איתו. פרוד ראשון. מוריד את הכדור בצורה טובה לקייטה. מה עושה קייטה? זאת ההזדמנות של נוף הגליל. בושנק הולך לשער, קרן. אלון, תסתדל לנו, אלון, אלון, אנחנו נהיה, אלון, אלון, אלון.
לדעתכם השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? ברור שיפנית. ברור שסוזוקי. משדרגים את הבית, הלוואה מיידית, בהחזר שהכי מתאים לכם. הצבע טרי. שמונה שש, בירה הולנדית חזקה. אתנה משנות את הפיד. אתנה, המרכז לקידום ספורט אנשים בישראל. כדור של נוף הגליל, קרן קצרה, כדור מורחק, חוזר לאיימן אלי. קולני איתו, הכדור בצד ימין של אופיר מזרחי, מעלה אותו לרחוק, ניסיון ביתה, ביתה רעה מאוד של נוף הגליל והיציאה קדימה של ראשון לציון. אבל היא לא מדויקת. דולב אזולאי, כדור טוב לאלי קיאל, קייטה, אל חסן קייטה, הפס אחורה לסבר, סבר הולך לשער גבוה. כדור מקף 5 מטרים לזכותה של ראשון לציון. אמבר עם כדור ארוך, דולב אז אולי שם את הראש. קולני עם ההרחקה. אלטורי עם דולב אז אולי. יש לו אחד על אחד טוב, עדיין אלטורי יכול לעלות בשמאל, הכדור עולה, ברקמן עם ההרחקה. אופיר מזרחי מאבד את הכדור בקלות מדי, קולני. יאס מסלחה מעלה את הכדור, ברקמן עם ההרחקה לא הכי טובה, ודולב אזולאי עם עוד הרחקה. עבירה של קולני. כדור של נוף הגליל. ברקמן. ברקמן עם כדור אחורה ללטווינוב. הרחקה של ליטווינוב לא הכי טובה. עוד הרחקה של אלי קיאל. אלי קיאל. כדור אחורה לברקמן. סמיר, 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 סמיר. עדיין אופיר מזרחי. ברקמן. אופיר מזרחי בעיגול האמצע. קייטה. הכדור של איימן אלי בצד ימין. גיפטם פנדה איתו. עדיין איימן אלי ינסה לעלות הכדור, הפס אחורה. הכדור של פרוד. סבר חולם ומאבד הכדור. עבירה לזכותה של ראשון לציון. כדור מהנדש לזכותה של ראשון לציון, עבירה על מסלחה. המגן השמאלי. מתן אמבר. זאת ההזדמנות של ראשון לציון, אבל באיה חולם. תומר נותן לו את הכדור בצורה טובה, אבל אורל באיה לא מספיק חד. 10 דקות של כדורגל במחצית השנייה. 1-0 ראשון לציון על נוף הגליל. אלי קיאל כדור קדימה. הכדור של פרוד. הולך קדימה פרוד, משתחרר בצורה טובה. עדיין פרוד, הנה כדור העומק, זה חזק מדי.
ואמבר במקום. גל, גל, גל! תחלות! תחלות! ביטייקר! כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל. איימן עלי עם כדור החוץ, מחפש את פרוד. הרחקה של מוסרי. עוד רגל של איימן עלי. הראש של זרין. קייטה. אופיר מזרחי, הכדור לקייטה. מוריד אותו לאלי קיאל. אלה. סבר. יציאה טובה של נוף הגליל, זהו אלה. עבירה. כדור מהדשא לזכותה של נוף הגליל. אופיר מזרחי וליאון סבר ליד הכדור. סבר עוזב את האזור, מזרחי הוא זה שיעלה אותו. אופיר מזרחי, מעלה את הכדור בצורה טובה. הכדור מורחק, עבירה. עבירה לזכות ההגנה של ראשון, וראשון יוצאת קדימה. נוף הגליל, גלילה מאחור. אמיר אלטורי. תיבוש. צריך לחכות להצטרפות של החברים. עדיין אלטורי על הקו, אבל הוא בודד. עבודה טובה של פרוד. כדור מכף חמשת המטרים לזכותה של נוף הגליל. ברקמן, כדור שמאלה לאופיר מזרחי. הפס באמצע לסבר, לא מדויק. ברקמן, ברקמן ראשון, מזרחי. הכדור של קייטה, אופיר מזרחי, יופי של כדור עם הפלש. גיפטם פנדה, בלם יוצא מן הכלל, הזמבי של ראשון לציון. איימן עלי עם כדור החוץ לנוף הגליל. אופיר מזרחי מנסה ללכת קדימה, אלי מלך ראשון. ביה, מאבד את הכדור. אופיר מזרחי ראשון, כדור טוב ימינה לאיימן עלי. כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל. כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל. איימן עלי. אמפנדי עם ההרחקה. כדור של אופיר מזרחי. מוריד אותו לסבר. יכול לבעוט סבר. פס לתוך הרחבה. בושנק בנבדל. אמבר עם כדור לזכותה של ראשון לציון. שעה של כדורגל באברפלד, 1-0 ראשון לציון על נוף הגליל. כדור של אורל ביה, מאפשר לו לצאת החוצה. חוץ לזכותה של... מסלחה, כדור מצוין בשניים לבעיה. ההרחקה של דולב אזולאי. אמפנדה עם ההרחקה. דולב אזולאי עם ההרחקה. קולני ראשון, מסלחה בראש, הכדור של אלטורי,
עם ברקמן. מה עושה אלטורי? רוקד מלעתת, הולך לשער וטועה. סבר, מאבד את הכדור ללא עבירה, מסלחה. כדור לאלי מלך. מסלחה עם כדור, לא מספיק טוב ברקמן עם ההרחקה. אמפנדה שם את הראש. עוד ראש של מזרחי, הכדור של קולני. בצד ימין זהו אדרי. אדרי מעלה את הכדור, יציאה טובה של ליטווינוב. ברקמן, אופיר מזרחי, הכדור של דולב אזולה ימינה לאיימן עלי, בקו, בושנק, עבירה לזכות בושנק. ברקמן, כדור מסוכן לאופיר מזרחי, טעות של ברקמן. אלי מלך, הכדור של אלטורי, הפס באמצע לקולני, פותח את המשחק ימינה לאדרי. באיה, כדור באמצע מסוכן, סיבוב גדול של קולני, והולך קדימה קולני, ויכול לבעוט קולני, וכדור שלו לא טוב. היה חייב לאיים על השער. זריאן, הכדור של ליטווינוב, לפני תומר. כדור חוץ לזכותה של ראשון לציון. כדור חוץ לזכותה של ראשון לציון, בצד ימין, בחלק המגרש של נוף הגליל. תומר, שומר עם הגב, עדיין יואב תומר, פס מצוין לצד השני, נגיעה מיותרת של אלי מלך, הכדור קדימה לבושנק. גיפטם פנדה, חוץ לזכותה של ראשון לציון. מסלחה עם כדור החוץ לראשון לציון. ברקמן ראשון, הכדור של דולב אזולאי. אלה, צריך להיזהר, הכדור עדיין של אלה, הולך קדימה. אין עבירה, חילוץ נקי של ראשון לציון. נוף הגליל דלילה מאחור, הכדור של אלטורי. עדיין אלטורי, יכול לעלות אותו. כדור שלו לצד השני, ליטווינוב במקום. כדור של ליטווינוב קדימה, לאלה. זריאן ראשון. כדור של ליטווינוב. עם היד קדימה לאופיר מזרחי. בצד ימין זהו איימן עלי. אלי מלך ראשון חוץ לנוף הגליל. נוף הגליל נערכת לחילוף משולש. אופיר מזרחי, כדור אחורה. אזולאי, עלי קיאל. קבל מנועלי, עוד פעם.
כדור של אופיר מזרחי קדימה. הכדור עדיין בתחומי המגרש. גיפטם פנדי עם הרחקה. כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל. ברקמן עם כדור החוץ לזכותה של נוף הגליל. אופיר מזרחי, כדור לתוך הרחבה לבושנק. קייטה מוריד אחורה לסבר. הכדור של אלה פרוד נלחם על הכדור ועדיין הכדור דבוק לו לרגל. עדיין פרוד משאיר אותו לאלה. גלישה מצוינת של אדרי, ביה על הקו. עדיין ביה, נגמר לו המגרש. שחקן של ראשון לציון שרוע על קר הדשא, נדמה לי שזה מור אדרי המגן הימני. אוטוטו חילוף או כפול או משולש בנוף הגליל. מוטי וניר לא רוצה להפסיד את המשחק הזה. יש עוד הרבה דקות לשחק כדורגל. 24 עד ל-90 ללא תוספת זמן. חוץ לנוף הגליל. סבר. אלה. כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל. קייטה על הקו, הולך קדימה. יש נגיעת יד ויצא גם כרטיס צהוב לחובתו של זריאן, שהקריב צהוב. כדור של נוף הגליל מהדשא. דקה 68. עלי קיאל. השתחררות טובה של סבר. יכול לבעוט לשער. מקפיץ את הכדור לעלי לפרוד בתוך הרחבה. איזו החמצה של סמיר פרוד. גולני, גולני, אל תלכו אחורה. סבר עם יופי של כדור לפרוד, שמנסה להקפיץ מעל אמבר ולא מוצא את המסגרת. אמבר נפגע במהלך האחרון. חילוף משולש בנוף הגליל. בשאר מחג'נה. שדו ולבנון ייכנסו בנוף הגליל. יוצא אלה, יוצא דולב אזולאי. ויוצא גם קייטה. כדור הראשון, קדימה ראשון, יאללה קטנים, נדחוף קדימה, יאללה ראשון. מקו 5 מטרים לזכותה של ראשון לציון. תומר מוריד בחזה מצוין לבעיה. קולני סבר עם החטיפה. בושנק נלחם על הכדור עם אדרי. אדרי ראשון חוץ לזכותה של נוף הגליל. בושנק ממהר, הכדור של שדו. נגיע ראשונה בכדור. כדור מהדשא לזכותה של נוף הגליל, נגיעת יד של קולני. זו הפסיקה של שילוח. כדור חופשי מסוכן מאוד לזכותה של נוף הגליל. ליד הכדור אופיר מזרחי. אופיר מזרחי
מעלה את הכדור לתוך הרחבה, מסוכן מאוד, חולף עובר על פני כולם ויוצא החוצה. כדור מכף 5 מטרים לזכותה של ראשון לציון. אמבר, הם פנדים אחת החוץ לזכותה של נוף הגליל, שנראית יותר טוב בדקות האחרונות. מחג'נה, כדור לא מספיק טוב, אמבר במקום. אמבה, שוערה של ראשון לציון. כדור קדימה. לבנון עם ההרחקה. בושנה. שדו מדביק אותו. מאבד את הכדור שדו באזור המסוכן. הכדור של ראשון לציון, סגירה טובה של עלי קיאל. כדור ארוך קדימה בכיוונו של פרוד, ינסה להדביק אותו, אמבר עם ההרחקה. קולני, סבר, עבירה של סבר. השאלה אם שילוח ילך לכיס האחורי או יסתפק בצהוב. צהוב לפי דעתי, נכון, כרטיס צהוב לחובתו של סבר שניהל את קולני. קולני במשחק טוב. אוטוטו משה סמל ויובל ססון ייכנסו בשורות ראשון לציון. על טורי, נסיים את חלקו בהתמודדות בראשון לציון. ייכנס במקומו ססון. חילופים בפורי של מכה 73, נעשה מספר 19. אמיר על טורי, תודה. רוצה גם כובש השער, אוריל ביה. שער היתרון של ראשון לציון בדקה 24. כובש השער, תנו הרבה הרבה כבוד. אוריל ביה. נכנסים מספר 8, מושיקו סלמן, ומספר 9, יובל ססון. הלאה ראשון, ממשיכים קדימה, הלאה ראשון. כדור מהדה של זכותה של ראשון לציון. מצב מסוכן. הגבהה לעבר הרחבה, קצת רחוק. הנה ההגשה, הנה ההגבהה, הנה ההרחקה. הכדור של סמל עם שדו. כדור של נוף הגליל, אבל היא מאבדת אותו באזור המסוכן. עלי קיאל מתקן. עוד הרחקה קדימה, אבל ללא כתובת. זריאן ראשון. כדור קדימה. ברקמן. שוב ברקמן. הכדור של לבנון. כדור קדימה, לאיימן עלי. גיפטם פנדר ראשון. לא לוקח סיכונים ומרחיק. ברקמן, כדור ללבנון. כדור מסוכן. עלי קיאל עם הנגיעה. נבדל לטובת הגנת ראשון לציון. הכדור של אמבה, שוערה של ראשון לציון, 15 דקות, רבע שעה עד ל-90 ללא תוספת זמן. שרקת 10 שניות, עושים ממך צחוק. שילוח, עושים ממך צחוק, 10 שניות, ועד ששרקת.
ברקמן עם נגיחה מסוכנת לאחור, ליטווינוב במקום. כדור שלו עם היד קדימה לאיימן עלי. אלי מלך עליו. עדיין איימן עלי. על הקו בצד ימין. כדור לבשאר מחג'נה. מאבד את הכדור. מזרחי, כדור של לבנון. חוץ לזכותה של נוף הגליל. ברקמן, פס ימינה, איימן עלי, לבנון, כדור חוץ לזכותה של ראשון לציון. מסלחה עם כדור החוץ לראשון לציון. תומר, חטיפת הכדור של נוף הגליל. גיפטן פנדי עם הרחקה. עלי קיאל, הכדור עד לליטווינוב. כדור של ליטווינוב לאופיר מזרחי, שינסה להוציא את נוף הגליל קדימה. כדור שלו ימינה, לא טוב, מסך הראשון. סבר בא עם הפנים, כדור בין שניים, גם הוא טועה. לבנון, הכדור של סבר בצד ימין, זהו לבנון. כדור בקו לאיימן עלי, מסלחה איתו, עדיין אין איימן עלי, אין עבירה. הכדור של סבר עבור נוף הגליל, מעלה אותו, הנה הורדה, מזרחי לעמוד והחוצה, קרן לנוף הגליל. יופי של ביתה של אופיר מזרחי. אמבר נכנע, קורה מצילה אותו ואת ראשון לציון. קרן לזכותה של נוף הגליל. כדור הקרן מסתובב לתוך הרחבה. ההרחקה של יואב תומר. נגיחה של שדו. עוד עלייה של ראשון. סמל יכול לצאת קדימה. כדור שלו לצד השני ליואב תומר. איימן עלי איתו, תומר עובר אותו והולך קדימה. עבירה, אומר שילוח. צהוב לחובתו של איימן עלי. כדור מהדשא לזכותה של ראשון לציון. זה בדיחה מה שאתם עושים פה? זה בדיחה, בן אדם לא נגע בו. כדור חופשי לזכותה של ראשון לציון. אנחנו בדקה ה-79. שלושה בחומה של נוף הגליל. 25 מטרים. ליד הכדור מושיקו סמל ומסלחה. עושה רושם שסמל ייקח את הכדור. סמל ברגל שמאל, הולך לשער! עדיפה מצוינת של ליטווינוב. מדויק אבל לא מספיק חזק. קרן לזכותה של ראשון. סמל עם כדור הקרן לזכותה של ראשון לציון. צד שמאל רגל שמאל, דקה 80. כדור שמסובב לתוך הרחבה ומורחק, לא עובר קו הגנה ראשון. אמפנדה עם ההרחקה. לא לוקח סיכונים, כדור מקו חמשת המטרים לזכותה של נוף הגליל. ירין חתוקאי.
ארבע. דקה 80, חילוף נוסף בלך הגלים. מחליף את איימן עלי. איימן עלי, נכנס מספר 21, ירים חתיקה. כדור של ברקמן. הראשון, לא נכים לרגע, קדימה, ראשון, דוחפים קדימה. הראשון! ליטווינוב, כדור של חתוקאי. הפס לברקמן. ברקמן עם כדור לצד השני, כדור טוב, לסבר. סמל עליו. הכדור בכנף לשדו. על הקהל, לא שומעים אתכם קהל, על הקהל! עובדה לטובת הגנת ראשון. אנחנו בדקה 81, כדור של אמבה, שוערה של ראשון קדימה, סמל, כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל. שדו ממהר, עלי קיאל עם ההרחקה, ברקמן בראש, הכדור של פרוד, אלי מלך, עדיין אלי מלך, כדור שלו קדימה, חוץ לראשון. תנס להם את המתחת לחלוץ, תמיד! תמיד, פה ליד ג'ניה, פה. כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל. לחץ סוף של ראשון, חתוקאי צריך להיזהר, הכדור שלו שמאלה, עלי קיאל, עובר טוב, כדור באמצע מצוין לסבר, סבר עם כדור ימינה ללבנון, גיפט ראשון, כדור של סבר, מאבד אותו. משאר מחג'נה, הולך קדימה, פס טוב לברקמן, הכדור ימינה ללבנון, אלי מלך ראשון, כדור לססון, ססון עם כדור לתומר, ינסה להדביק אותו, ליטווינוב עם יציאה טובה. עבירה לזכות נוף הגליל. אלי מלך ככל הנראה לא יכול להמשיך. אלי מלך מסיים את חלקו בהתמודדות, יחליף אותו דהן. עדן דהן. ליטווינוב. כדור לעבר הרחבה של ראשון לציון. ברקמן בראש, הרחקה של זריאן פעם אחת, עוד ראש של מוסרי. שדו ינסה להגיע. הכדור של חתוקאי. כדור ארוך קדימה, מחפשים את ברקמן, שנשאר בהתקפה. הרחקה של אדרי. עלי קיאל עם יואב תומר. יואב תומר שם את הגוף. עדיין יואב תומר. עובר טוב. קיאל מנקה אחורה והכדור מורחק עד ברקמן מנסה עם הראש אחורה. זריאן, אדרי, כדור קדימה סבר ראשון, שדו, זריאן עם ההרחקה,
הכדור של אלי הגיע לעבור נוף הגליל. אופיר מזרחי. חתוקאי, כדור ימינה. מזרחי, כדור ארוך קדימה. הכדור של סבר. עדיין ליאון סבר, משאיר למזרחי. מזרחי מסובב את הכדור לתוך הרחבה. הכדור של פרוד מנסה להוריד אותו, אין עבירה. זריאן ראשון, עם ההרחקה. כדור של ראשון לציון בתוך הרחבה שלה. כדור של אמבה, שוערה של ראשון לציון. נכנסים לדקה ה-87. הכדור של אופיר מזרחי עבור נוף הגליל. כדור שלו כדור ארוך קדימה, מחפש את שדו בצד השני. הכדור של אמבה. סבר, כדור באמצע, אחורה לליטווינוב. חתוקאי, כדור של לבנון, חוץ לזכותה של נוף הגליל. כדור של פרוד, נגיעת יד. הכדור של מתן אמבר, אבל שילוח מוציא כרטיס צהוב למוטי יווניר, מאמנה של הפועל נוף הגליל. שופט עולה כדה עכשיו. הוא עומד לידו מטר, הוא בועט לו בפנים, והוא לא מסמן לו אפילו. צהוב למאמן, צהוב למאמן. זה הדבר היחיד שאתה יודע להגיד. צהוב למאמן. אבל בעיטה לפנים אתה לא יודע להגיד. כדור מקף 5 מטרים לזכותה של נוף הגליל. ברקמן, הכדור של בושנה קדימה. של בשאר מחאג'נה, אבל כדור שלו לא מדויק. סבר, כדור שלו שמאלה לשדו. שדו מעלה את הכדור לתוך הרחבה, אבל זה רע. כדור מקף 5 מטרים לזכותה של הפועל ראשון לציון. אנחנו אל תוספת הזמן. אוטוטו השלט של השופט הרביעי, אנחנו בדקה ה-90. לבנון. לבנון עם כדור החוץ לזכותה של נוף הגליל. סבר, מזרחי,
כדור לצד השני לא טוב. אדרי, כדור קדימה. חתוכאי ראשון. שדו. ברקמן. קולני עם ההרחקה. בושנקים קולני. כדור ימינה. לאופיר מזרחי, התקפה של נוף הגליל. אופיר מזרחי מעלה את הכדור. לגוף של קולני. 8 דקות תוספת זמן. לבנון עם כדור החוץ לזכותה של נוף הגליל. לבנון עם כדור החוץ, חוץ ארוך, זריאן עם הרחקה. הכדור של סמל, נגיעת יד, כדור של נוף הגליל. כדור חופשי לזכותה של נוף הגליל. אופיר מזרחי, מצב של הגבהה, לא מצב של ביתה. 8 דקות תוספת זמן, כמעט דקה מאחורינו. אופיר מזרחי מעלה את הכדור לתוך הרחבה. הכדור מוחק על ידי זריאן. ניסיון ביתה, הצלה של אמבר. זה עוד לא נגמר. עכשיו כן, קרן לזכותה של נוף הגליל. הצלה גדולה של אמבר. קרן לנוף הגליל שלא מוותרת על המשחק. עדן, עדן, צא החוצה, צא לשחקן. אופיר מזרחי מצד ימין עם רגל ימין. קרן לנוף הגליל. כדור הקרן מסובב לתוך הרחבה ויוצא החוצה. כדור חוץ, כדור מכף חמשת המטרים לזכותה של ראשון לציון. שמונה דקות תוספת זמן, שתיים חלפו, שש נותרו. כדור של אמבר, איש המשחק של ראשון לציון עד כה. סבר ראשון בראש. כדור חוץ לזכותה של ראשון. כדור של נוף הגליל, היא תנסה לצאת קדימה בצורה מסודרת עם לבנון. חטיפת הכדור של ראשון. חתוכאי, אופיר מזרחי, סבר, גיפטן פנדר ראשון, מסלחה, אופיר מזרחי, הכדור של ברקמן, סבר, כדור ימינה ללבנון, מוריד אותו אחורה למזרחי, מזרחי מעלה את הכדור, סמל עם ההרחקה. הכדור של סבר, עדיין סבר, כדור שמאלה לשדו, שדו עם כדור עומק חוץ לנוף הגליל. לבנון עם כדור החוץ, יש לו כדורי חוץ ארוכים. לבנון עם כדור החוץ לזכותה של נוף הגליל. חוץ ארוך לתוך הרחבה, הכדור מורחק פעם אחת. תומר שומר עם הגוף, כדור לסמל. כדור לא טוב של חתוכאי, אבל גם ראשון לא מדויקת. הרבה לחץ, הרבה מתח, הרבה עצבים. בשאר מחג'נה הולך קדימה. כדור לצד השני, זאת אולי ההזדמנות. לבנון בתוך הרחבה מנסה לבעוט פעם נוספת, מוריד את הכדור למזרחי שמקפיץ לברקמן, נבדל לטובת הגנת ראשון לציון. Ozan, Ozan, yarın. Ne yaptı oğlum?
כדור חוץ לזכותה של ראשון לציון. 8 דקות תוספת זמן, 5 דקות חלפו, 3 נותרו, 1-0 ראשון. אני משלם את המחיר. הוא בעט לו בפנים לידו, והוא אומר לו תוציא למאמן שלו. בפנים הוא בעט לו. מסלחה עם כדור החוץ לראשון לציון בצד שמאל. כדור מורחק. כדור של נוף הגליל. אביעד שילוח מוסיף עוד דקה לשמונה דקות. זאת אומרת שיש לנו עוד 3.5 דקות עד לשריקה הנועלת. שדו, כדור של סבר. הכדור של נוף הגליל זהו שדו. עדיין שדו, עבירה. עבירה, כדור חופשי סופר מסוכן. לזכותה של נוף הגליל. מצב אידיאלי לבועט ברגל ימין. אלי, תגיד להם שבוש לא פועל. אמר, הלאה, חזר אותה. כדור חופשי מסוכן מאוד לזכותה של נוף הגליל. העבירה על שדו. שתיים וחצי דקות עד לשריקה הנועלת של שילוח. יש שם מאבק על מיקום הכדור, אנחנו מדברים על 17 מטרים מצד שמאל. מצב אידיאלי לבועט ברגל ימין. אני נוטה להניח שאופיר מזרחי ייקח את הכדור. אולי ברקמן. אולי בושנק. כדור חופשי מסוכן מאוד לזכותה של נוף הגליל עמוק בתוך תוספת הזמן. בושנק ליד הכדור. אופיר מזרחי זז משם. חומה רחבה מאוד בחתום. משה! אנחנו בדקה ה-98. משה! ברחוק, ברחוק השחקן! בושנק ליד הכדור, 17 מטרים, קצת שמאל, המצב אידיאלי לבועט ברגיל ימין. בוא נראה את בושנק. השריקה של שילוח. בושנק ברגל ימין, יכול לאזן ל1-1 לתוך החומה. הכדור של נוף הגליל, היא מאבדת אותו, אין לה הגנה, הכדור מורחק. עד ללטבינוב. פחות מדקה, לטבינוב עם כדור לחתוקאי. הכדור של עלי קיאל. דן איתו ודן ראשון. שומר על הכדור עדן דן. כדור לסמל לא טוב. כדור מכף חמש לזכותה של נוף הגליל. להתקפה האחרונה בהחלט. אם שילוח יאפשר זאת, ליטבינוב. כדור ארוך קדימה, ברקמן בראש, הכדור מורחק על ידי מוסרי, סבר בראש, כדור של שדו. שדו מעלה ברגל שמאל לתוך הרחבה, הם פנדים ההרחקה, וזהו! אביעד שילוח נועל את ההתמודדות. ניצחון ביתי סופר משמעותי להפועל ראשון לציון על הפועל נוף הגליל. ניצחון שמבעיר בעין את כל התחתית. שער הניצחון אורל ביה בדקה 24.